שלום לכולם, אנחנו נמצאים כאן עם שרה, אחרי עסקה שביצענו, מכרנו להם את הנכס ברחוב שטאב 52. שרה, מה ככה יש לך להגיד לצופים שלנו, איך היה תהליך עבודה איתנו, היא עוד ממליצה, לא ממליצה, האם היו חששות בדרך? שתפי אותנו. אני ממש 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 מעריכה את העבודה שלכם. אדיבות, נימוס, מתורבתים, לא משנה מתי אני אתקשר, תמיד בחינניות, עונים לי במגמה תמיד חיובית, ומעודדים אותי, ומחירה הייתה ממש מהירה יחסית. לא האמנתי, אני הייתי בשוק. ובכלל הגעתי למסקנה שאני אמליץ בחום לא רק אני אישית שנהניתי מכם, שאלה, הילדים, כל מי שאני פוגשת, שירות כזה, לא האמנתי שאני אקבל. תודה רבה. מדניאל ומירון. תודה רבה. חבל על הזמן. תודה ענקית. יאללה חבר'ה, שיהיה לכולם המשך יום נעים, ואם אתם רוצים למכור או לקנות נכס, תפנו אלינו.